נישן, שלום, מדברת איריס. שלום, בוקר טוב לכם. בוקר טוב גם לך. אני רציתי להתברר איתכם אם יש אפשרות לבוא אצלכם לבית אבות. זה בשבילך, אדוני? בשבילי, כן. אני הייתי בבית אבות, אבל אני מאוכזב שם ורוצה לעבור. בן כמה אתה? בן 76. ואיך אתה מתפקד? מתפקד טוב, ברוך השם, אבל היה לי בעיות ואני רוצה לעבור. אשתי הייתה בבית אבות, כן. איתי ביחד, ואני רוצה לעזוב אותה, למה היה לא נעים מה שעשתה לי שם בושות לכבוד של המשפחה. רוצה עכשיו להתנקם ולעבור אליכם לבד, בלי האישה. איפה אתה גר? היא בגדה בי. איפה? היא בגדה בי. איפה אתה גר? היא בגדה בי. אני לא מבינה. היא בגדה בי, האישה בגדה בי. מה אתה אומר? בבית אבות היא יותר מדי התחרמנה עם גברים, עשתה לי בושות, אני רוצה ללכת למקום אחר, היום הקלטתי. אבל בבית הזה עכשיו אני רוצה להכיר בחורה חדשה, שלהתנקם באשתי שבגדה בי. תראה, בכל מקום יש נשים, אבל זה לא המטרה. אבל לא סקנות ככה, לא סקנות ככה יפות, בחורות צעירות, יש לכם שם? לא, אדוני, אין לנו פה בחורות. יש פה דיור מוגן לנשים וגברים מגיל 65 ומעלה. זה לא בחורות צעירות פה. אבל הבחורות ישמות את האודם, את הבושם, ככה נראות טוב, או זה כאילו כבר הם גבלויות? איך קוראים לך, אדוני? איריס אמר קוראים לך. לך איך קוראים? לי עזרא, ואני מדבר ברצינות שהיא עשתה לי בושות, הלכה עם בחורות, עכשיו אני הולך אצלכם ואני אביא לבחורה שהיא תתפוסס תחת עינק הרמדה יסו לעיניים. אל תשחקי, אני לא צוחק, אני מאוד מדוכא מהדבר הזה שעשתה לי, אני לא צוחק. עזרא. אל תשחקי, כי אני כואב לי בלב מה שאני אומר לך. היום בבוקר אני אמרתי לה, זהו, אני לא נשאר פה. את עשית בושות, את חרמנה עם כולם. איפה היית? באיזה בית אבות היית? לא רוצה להגיד את השם מפאת הכבוד למקום, כי המקום לא אשם בגלל שאשתי שרשוחה ועשה את השטויות. אז אני אמרתי, אם היא עושה, גם אני אלך למקום, מכר בחורה טובה, אפילו בחורה שהיא לא זקנה. אבל עזרא, בדיור מוגן אין בחורות צעירות. יש נשים בגיל 70, 72, 75, אין לך פה בחורות צעירות. מה, יש היום בחורות בן 72 נראות כוסיות ופססות. זה לא בחורה 72 זקנה, תלוי איך היא מתנהגת עם עצמה. נכון, אתה צודק. אז איך זה אצלכם ככה בחורות מנחמדות, מטפרות, מרגישות צעירות, יש שם מכון כושר, בריכה? יש מכון כושר, אין בריכה. יש דנסינג? מה יש? דנסינג. ריקודים? כן, יש הריקודים, יש חוגים, יש חוגים. לשתות קשת הבודקה או הערק ולתפוס את הראש. יש פאב ברמת אפעל? לא, במקום עצמו אני אלך לפאבים, אני לא ילד קטן. אין לכם פאב במקום או מועדון לילה? יש לנו פאב במקום, בטח, ברמת אפעל, ברמת גן. בבית אבות יש את הפאב. נכון, בתוך רמת אפעל. יאללה, ניתן אותו, נלך לשם, נביא אותה לפנים, נתפוס איזה בחורה, נמזמז איתה, ויהיה טוב, ונדפוק את אשתי, נעשה לה מה שנקרא נקמה מתוקה. עזרא, אבל אתה לא בא לדיור מוגן בשביל להתנקם באישה. אתה בא לדיור מוגן כי אתה רוצה להיות בדיור מוגן. נכון, אבל אני רוצה אהבה חדשה, זה זכותי, מה, אני לא בן אדם. אתה רוצה לבוא לראות את המקום? אני רוצה לבוא, לא לראות, יאללה, יבוא, יכיר בחורה. לא, אין דבר כזה, אתה צריך לחתום חוזה, עזרא. דיור מוגן חותמים עזרא, משלמים כסף. טוב, אני עוד מעט משלשל עוד פעם עם הבן שלי. תודה רבה עזרא, הבן שלך שיבקש את איריס, אני אסביר לו, בסדר? תודה רבה, נשמה מתוקה. בבקשה, תהיה בריא, כל טוב. תהיה בריאה. אמן. ביי.